מהו קורא שלוש פרשיות אלו? והן, שמה, והיה עם שמוע וביומר. מקדימי לקרוא את פרשת שמה מפני שיש בה ציווי על ייחוד השם ואהבתו ותלמודו, שהוא העיקר הגדול שהכל תלוי בו. ואחריה, והיה עם שמוע, שיש בה ציווי על שאר המצוות כולן. ואחר כך פרשת ציצית, שגם היא יש בה ציווי על זכירת כל המצוות. כן, אנחנו קוראים קריאת שמה פעמיים ביום, כמו שהתחלנו ללמוד שבוע שעבר, בשוכבך וקומך, וקוראים שלוש פרשיות מן התורה, אף פי שהן לא כתובות זו ליד זו, כל אחת כתובה במקום אחר. וזאת חכמים צירפו את שלושת הפרשיות, ואמרו שאלו הפרשיות חובה לקרות אותן מן התורה. וכאן הרמב״ם נותן טעם, למה קדמה פרשת שמע לפרשת והיה עם שמוע, כמו שכתוב בגמרא במסכת ברכות בדף י"ג, אמר רבי יהושע בן כורחה, מפני מה קדמה שמע לוהיה עם שמוע? ששמע יש בה קבלת עול מלכות שמיים, וגם יש בה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. קריאת והיה עם שמוע, יש בה קבלת עול מצוות. קודם כל אדם יקבל עול מצוות, ואחר כך, קודם כל יקבל עול מלכות שמיים, ואחר כך יקבל עול מצוות. אם אין הקדוש ברוך הוא, אז מי ציווה על המצוות? קודם כל עול מלכות שמיים. מקבל עליו את אלוהותו יתברך וייחודו יתברך, ואת זה שציווה אותנו את המצוות. ויש בה גם כפרשת שמה, יש בה שלושה דברים, ללמוד וללמד ולעשות. ללמוד ודיברת בם, ללמד ושיננתם לבניך, ולעשות, וכשרתם לאות על ידיך ולטפות בעיניך וכתבתם לאות בדיך ושעריך, כן יש בה הכל. פרשת והיה עם שמוע, יש בה ללמד ולימדתם אותם את בניכם, ולעשות את המצוות שכתובות, אם שמוע תשמעו מצוות השם וכו'. פרשת ויאמר, יש בה שני דברים. א', נוהגת ביום ולא נוהגת בלילה, שהרי מה מדובר פרשת ויאמר? פרשת ציצית. וציצית לא נוהגת בלילה, שנאמר, ראיתם אותו בזמן ראייה, שזה זמן של יום, יש מצווה ציצית. בזמן לילה, שאליו זמן ראייה הוא, אין מצווה ציצית נוהגת. אז אם כן, נוהגת ביום ולא בלילה. אז ממילא באה מהבא האחרונה. ועוד טעם, שיש בה זכירת המצוות. וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. קודם כל צריך לקבל עליו עול מצוות, אחר כך לזכור את המצוות כדי לעשות אותן. אם לא קיבל עול מצוות, מה יזכור לעשות? אלא היה עם שמוע שיש בה קבלת עול מצוות קודמת, ואחר כך הזכירה שבאה מאוחר יותר היא לאחרונה. יש בירושלמי, כתוב, מה הטעם שקוראים שלוש פרשיות האלה? שהם כנגד עשרת הדיברות. נקרא לכם את הלשון שמעתיק לנו רבנו מנוח כאן. אומר הירושלמי, אמר רבי לוי, רבי לוי אמר, מפני שעשרת הדיברות כלולים בהם, בתוך קריאת שמע, בואו תראו איך. אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, זו הדיברה הראשונה, היא כלולה במה שאנחנו רואים, שמע ישראל, השם אלוקינו. אחר כך הדיברה השנייה, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, היא כלולה במה שכתוב, השם אחד, אחד ואין אחר מלבדו, כן, לא יהיה לך אלוהים אחרים. לא תישא, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, נכון? שאסור להישבע לשקר. זה כלול במה שהתורה מצווה אותנו, ואהבת את השם אלוקיך. מנדרחים מלכה, לא משתבע בשמי ומשקר. מי שאוהב את המלך, לא נשבע בשמו לשקר. מזכיר את שמו של המלך, השמעת שקר. זכור את יום השבת לקדשו, איפה זה נאמר בקריאת שמע? למען תזכרו. שמה רמז לזכור. רבי אומר, זו מצוות שבת, שהיא שקולה כנגד כל מצוות התורה. הרי שבת שקולה כנגד כל מצוות התורה, ושם נאמר, זכור את... ושם נאמר, זכרתם את כל מצוות השם אלוקיכם. איזו מצווה שכוללת כל המצוות? זו שבת. כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. איפה זה כתוב בקריאת שמע? למען ירבו ימיכם, ימי בניכם. לא תרצח. איפה כתוב לא תרצח? שנאמר, ועבדתם מהרה... מעל הארץ הטובה, מנדקטיל מתקטיל, מי שהורג חייב מיתה בעצמו. אז זה מה שכתוב, ועבדתם מהרה, שלא יבוא לידי זה. לא תנאף, איפה כתוב בקריאת שמע? לא תטורו אחרי לבבכם, אחרי עיניכם. כמו שהגמרא שם אומרת, אמר רבי לוי, עינה וליבה, סרסורי דחתא עינון. אלה סרסורי העבירה. העיניים רואות, הלב חומר, וכלי המעשה גומרים. אז לכן לא תטורו, זה איסור לא תנאף. לא תגנוב, איפה כתוב פרשת קריאת שמע לא תגנוב?
ואספת דגנך, תירושך ויצהריך, שלך ולא של חברך, דגנך ולא דגן חברך. לא תענה ברעך עד שקר, עד שב, איפה זה כתוב בקריאת שמה? אני השם אלוקיכם, וכתיב השם אלוקים אמת. כן? איך יענה עדות שקר עם השם אמת? אמר רבי אבון שהוא אלוקים חיים ומלך חיים. אמר רבי לוי, אמר הקדוש ברוך הוא, מה העדות על חברך? עדות שקר, מעלה אני עליך, כאילו העדות עליי שלא בראתי שמיים וארץ, כאילו העדות עליי שלא בראת שמיים וארץ. אם העדות על חברך עדות שקר, כאילו העדות על שלא ברא השם שמיים וארץ. מכחש בקדוש ברוך הוא, כי השם אומר, אני השם אלוקים אמת, והוא הולך ומשקר לפני השם. לא תחמוד בית רעיך, זה הדיברה האחרונה בעשרת הדיברות, דיברה עשירית. איפה היא כתובה בקריאת שמה? וכתבתם על מזוזות ביתך ולא בית חברך. כן, הנה לנו כאן עשרת הדיברות, כולם כלולים בתוך קריאת שמה, וזה הטעם ששלושת הפרשיות האלה אומרים בכל יום. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.